דוקטור יגאל פטל, שלום. שלום, בוקר טוב, עטילה. The Dark Side of the Moon, עכשיו בגרסת המציאות. כן, רק תיקון אחד, Dark Side זה ידידנו מפינק פלויד, היא נחתה על הצד הנסתר, כי היום קרוב למולד, דווקא הצד האפל, ששם אנחנו קוראים, בטעות הוא מואר על ידי השמש. אז כמו שאנחנו רואים פה במפה, זה הצד הנסתר שאנחנו לא רואים אותו מכדור הארץ, וזה ההישג. למה הסינים עשו את זה ומה הם מחפשים שם? תראה, הסינים רוצים להיכנס לכל הנושא של חלל ולהראות את עצמם שמעצמת חלל, ולנחות על הצד שאנחנו לא רואים אותו מכדור הארץ, מבחינה טכנולוגית זה לא פשוט, גם מבחינת שליטה ולנחות, וגם מבחינת שידור. כלומר, תחשוב שאם החללית נמצאת בצד הנסתר שאנחנו לא רואים, אז מישהו צריך לשדר, ולשדר יש חללית נוספת שנמצאת בנקודה קבועה בחלל, בקו של כדור הארץ ירח, ששם היא נמצאת במסלול קבוע, אנחנו רואים אותה, החללית רואה אותה, והיא משדרת אלינו, היא משמשת מהם מנסר. כלומר, הסינים באים ואומרים, תראו, אנחנו, יש לנו טכנולוגיה, אנחנו יכולים לשגר, להנחית על הירח, להנחית בצד שאף אחד עוד לא היה בו, וגם לשדר בו זמנית. וכל הסיפור הזה מביא אותם בשורה אחת עם כל אלה שנחתו עד היום על הירח. מדברים על מעטי המסתורין של הצד האפל של הירח, על מה מדובר? מה מקווים למצוא שם? הצד הנסתר של הירח, הצד המרוחק או הנסתר, אנחנו לא חקרנו אותו, למשל המחטה, האגן, אותו אגן כהה, מלא לבה שהיא נחתה בו, אנחנו לא יודעים מה הרכב, לא נחתו שם, אנחנו לא צופים בו, כי מכדור הארץ אנחנו לא רואים את הצד ההוא, רק חלליות שמקיפות את הירח יודעות להסתכל עליו, ויש הרבה דברים שהיא רוצה למדוד, קרינה מהשמש, גם הצד המוסתר של הירח מאוד שונה, שאנחנו מסתכלים על הירח, כל אחד שיסתכל היום עליה, לא היום, עוד שבועיים שהוא יהיה מלא, יראה את אותו פרצוף של אדם בירח, אותם כתמים שחורים גדולים. בצד המרוחק של הירח הם פחות מצויים, הוא שונה, בוא נגיד שונה מבחינה של תצורות נוף, מאוד מהצד שפונה אלינו. ואת כל הדברים האלה, בכל זאת זה השכן הכי קרוב אלינו, אולי מתישהו נגור שם, אנחנו רוצים לחקור. תגיד, זה חשוב לחזור לירח? כי הרבה שנים, אתה יודע, כבר מה שנקרא, הזנחנו את האזור הזה, התמקנדנו במקומות אחרים, מאדים וכו'. זה חשוב שהירח, מה שנקרא, יהיה בידינו? אתה יודע איך אומר הפתגם הערבי, טוב שכן קרוב מחבר רחוק, או מאח רחוק. הירח הוא הכי קרוב אלינו. ויש שם, קודם כל יש דברים שהמעצמות מאוד רוצות, למשל זה הליום 3, שמאוד חשוב להנעה רקטית ולעוד כל מיני דברים. עכשיו, גם אם אתה רוצה לנסוע למאדים, אז מאוד קל לשגר את הדברים מהירח, כי מהירח מאוד קל להמרים, הרבה יותר מסובך מכדור הארץ, שכוח הכבידה שלו הרבה יותר חזק, יותר גדול. כלומר, הירח יכול לשמש גם מקפצה לשיגור לכוכבי לכת אחרים, גם מקור של מחצבים שהם פחות, יותר נדירים, בוא נגיד, בכדור הארץ. יש הרבה סיבות להיות על הירח, ואתה יודע מה, גם יש כל מיני סיבות אסטרטגיות, שבכל זאת זה שכן שמסתכל על כדור הארץ, לך תדע. לך תדע, או, עכשיו פתחת תיבת פנדורה של ספקולציות וסרטים וכל מה שאתה רוצה, אבל אין לנו זמן לדבר עליהם. אז תודה רבה לך, דוקטור פטל. שמחה, יום טוב, ביי ביי.